ויקטור אלכסנדר, שתי נקודות. אנחנו רואים כל פעם שאלכסנדר עם הכדור, שניים שומרים עליו, זה גם יוצר חור, שנראה בהמשך בתוך השלשות של שרף, כשאלון שטיין יורד לעצור אותו. תשים לב להגנה של גליל עליון, זה מין אזורית, שלבת עם אישית, הם עוד לא החליטו מה הם רוצים. בעיקרו, זה אזורית שגור שלף פותח אותה בכלל בלי בעיות. איזה כניסה יפה של גור שלף. אלסטון עכשיו עם חצי דקות לסיום החצית הראשונה. על התורון, שמור, שמור! וסל יפה מאוד של אלסטון. הרמן אלסטון יש לו כבר 8 נקודות. 25-17, 9-43. ודורון שפר מחזיר סל של 3. דורון שפר. שלשה של דורון שפר. 28. וזו הייתה תפיסה טובה. והנה הסל של רדולוביץ' לאחר החטיפה של שפר. 34-27. זו התוצאה. בשמירת לחץ מאבדים את העשתונות. או, רק אמרתי, ומכבי קיבלה על הראש. איזה התקפה, איזה דבר של ארנולד. תראו את הכניסה הזאת שלו עם הדנק. אתם לא הוציא כדור, הם לא עומדים בלחץ. נדב אנפלד, גם סל וגם עבירה עליו. כמה נקודות יש לנדב? נדב יש לו כבר 10 נקודות ויש לו עוד זריקת עונשין אחד. בואו נראה את הנה העבירה של ארז חזן על נדב אנפלד. התקפית של הגליל היא מאוד מאוד מצומצמת ואנחנו צריכים לראות מה יהיה בהמשך המשחק. לעומת זה... והנה ראינו עכשיו סל של 3 של רדולוביץ', 3 נקודות. יש לו 5 נקודות, 51-40 התוצאה, דקה מן הפיכה. רדולוביץ'. לשלוש, והוא קולע. רדולוביץ' עם 10 נקודות, סל שני לשלוש. 58-48. ארנולד. צ'יזמיץ'. ועוד פעם 3 נקודות של צ'יזמיץ'. פשוט מדהים. 21 נקודות, סל חם. שר. גור שלף זורק, והכדור יוצא לידיים של אלסטון. עוד פעם, מכבי לא קופצים לריבאון. אמיר מוכתרי, אבל העבודה יוצאת מן הכלל של צ'יזמיץ'. 2 נקודות יתרון בלבד. תראו את ההתקפה הזאת של הגליל. אמיר מוכתרי מדייק בהתקפה. שפר זרק ל3. שפר קולע 3. 66-64 של דורון שפר, 10 דקות ו-45 שניות לסיום המשחק. ביץ' זורק וקולע, 2 נקודות לרדולוביץ'. 74-70, 8 דקות אחרונות למשחק. נקודות לאלכסנדר, 5-50 לסיום. איזה תותח. הקליעה של צ'יזמיץ' הייתה יפה מאוד, אבל 26. החסימה של מוכתרי הייתה עוד יותר יפה ושווה לראות את זה עוד פעם. נכון. שוויון 78. והכדור הזה יהיה של גליל עליון. לא 80. שרף. והוא קולע 3 נקודות וגם עבירה. איזה סל גדול של דריק שרף. 3 נקודות ועבירה של אלון שטיין. ויש לנו פסק זמן עכשיו, כאשר הלוח עדיין לא מראה את התוצאה הנכונה. התוצאה היא 83, הנה עכשיו. 83, שוויון. גם סל וגם עבירה. ארנולד, עוד 2 נקודות. 24 נקודות לארנולד, הוא יקבל זריקת עונשין. 88-84 לגליל עליון. 2.5 דקות לסיום. ושתי נקודות להתקפה יפה נעדרת. מאוד של מכבי תל אביב. 89-86.
הראשונה מדויקת, יש לו עוד זריקה אחת. גיא גודס חטף את הכדור הזה. 89-87. דקה ועשר שניות. גיא גודס. ריבות כדור. אלון שטיין על הכדור הזה. ירדנו מתחום הדקה. 55 שניות. שתי נקודות יתרון לגליל. אם הגליל ישחקו עכשיו בשקט, הם יכולים לנצח את המשחק הזה. נכון, רק צריכים שחקן יוביל את הכדור, וכנראה אלסון יהיה זה. וזו עבירה של גור שלף על בנוע. סליחה, על ארנולד. בעונשין. הכדור הראשון, לפני. יש לו עוד זריקה אחת. 26 נקודות. 26 נקודות לארנולד. הכדור השני בידיים של גור שלף. 3 נקודות יתרון בלבד. ועבירה של ארז חזן על גיא גודס. שיר טוב לגליל. גיא מדייק, יש לו עוד זריקה. 88-89, זו הנקודה הראשונה והיחידה של גיא במשחק עד כה. ויש לו עוד זריקת עונשין אחת. גם הכדור השני בפנים, נקודה יתרון לגליל. 30 שניות. והנה העבירה של רדולוביץ' על... מדייק. 91-89. יש לו עוד זריקה. 19 נקודות הוא קלה עד פה. גם הכדור השני בפנים. 92-89. רדולוביץ'. עבירה של אלסטון על רדולוביץ', שיקבל... זו הדרך היחידה. רדולוביץ', מדייק. יש לו עוד זריקה. גם הכדור השני. 92-91 לגליל, ואיזה התקפה מתפרצת. וארז חזן קולע שתי נקודות. 23 שניות. 94-91. וכדור אחרון של מכבי, בואו נראה מה יקרה פה. וארנולד על הכדור החוזר. דיברנו על הריבאונד, והריבאונד של הגליל. והריבאונד היה של ארנולד. זה עבירה. ארנולד. זורק וקולע. 95-91. ארנולד עם 27 נקודות. יש לו עוד זריקה אחת. עשר שניות אחרונות. 95-91. ויש לו עוד זריקה ויש לו 96-91. ועכשיו אחרי כל סל, השעון עומד, אבל יש רק 10 שניות. מה יכולה מכבי תל אביב לעשות ב-10 שניות? מכבי יכולה גם לנצח. 5 נקודות יתרון לגליל. שר זורק. והכדור בידיים של מוכתרי. ומוכתרי עוד יקבל שתי זריקות עונשין. זהו זה, גבירותיי ורבותיי. המשחק הזה יישאר כאן בגליל. הניצחון יישאר כאן בגליל. סלקום גליל עליון ניצחה את מכבי תל אביב בניגוד לכל הציפיות, גם של המומחים, הפרשנים. אבל שוב, מה שאנחנו ראינו זה יתרון של הגליל בריבון, וגם את הריבון הכל כך חשוב הזה לקח מוכתרי ולא לקח נדב או גור שלף. וזה מה שהביא היום לגליל את הניצחון. ודאי. יושב ויקטור אלכסנדר על הספסל עם 5 עבירות. יושב דיוויד בנוע על הספסל עם 5 עבירות. פופה בכלל לא עלה, ודורון שפר לא יכול לשחק.
אמיר מוכתרי מדייק, 97-91, ויש חילוף, אמיר מוכתרי יורד כדי לקבל את המחיאות כפיים של החברים. אמיר מוכתרי עם 13 נקודות וארבעה כדורים חוזרים, וזהו זה גבירותיי ורבותיי, תם המשחק, 97-91, לזכות סלקום גליל עליון, וזהו ניצחון סנסציוני במחזור העשירי בליגה הלאומית הראשונה.